נזכיר בקצרה מה שלמדנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם נתקדם. רבנו מספר במעשה משיבת הקפצנים, שהיו בן ובת קטנים, ורבנו מדגיש שהם היו בני ד' ואי שנים. הבת הייתה בת 4, והבן היה בן 5, והם נעבדו ביער. וכל פעם היה בא קפצן, נותן להם לחם, מברך אותם ומשאיר אותם ביער. הוא אמר, את זה אני רוצה שתלכו עימי, משאיר אותם ביער. וכך היו שבעה קפצנים שבאו ונתנו להם את הלחם. ודיברנו על מה מרמזים הבן והבת. נזכיר בקצרה שאמרנו שני דברים שהבן והבת מרמזים. כי הבן והבת זה מרמז על כל תיקון העולם ועל כל העבודה של כל אחד מאיתנו באופן פרטי. וזה הדבר, זה לא חידוש בחסידות או אצל רבנו, זה כבר מובא במאות מקומות, בזוהר הקדוש ובמאות מקומות בכתבי רבנו הארי, וכמעט כל סדר התפילות והכוונות והתיקונים של המקובלים זה לתקן את הבן והבת. אבל אנחנו לומדים את זה בדרך שאנחנו יכולים להשתמש בזה הלכה למעשה, לפי הבנתנו. אז אמרנו שיש בזה כמה פירושים וכמה דרכים שאפשר להסתכל על מה מרמזים הבן והבת. נזכיר בקצרה על שני דברים, היום נראה עוד דבר ובעזרת השם גם נתקדם. דבר ראשון, אמרנו שהבן מרמז על הכוח של האדם, על הכוח של האדם לקבל על עצמו עול של עבודה. ומה זה עול של עבודה? מה זה נקרא עבודה באמת בעולם הזה? העבודה האמיתית, העבודה קשה? רבנו בחיי אומר משל, אומר שהיה מלך גדול ששלח את הצבאות שלו למלחמה מאוד גדולה, והם הצליחו וניצחו. וכשהם חזרו מהמלחמה, אמר להם המלך, עכשיו באתם מהמלחמה הקטנה, ועכשיו אתם מתחילים את המלחמה הגדולה. אז אומר רבנו בחיי, המלחמה שהם עשו בצבא זה המלחמה הקטנה. אז מה זה המלחמה הגדולה? אומר רבנו בחיי, מלחמת היצר הרע. המלחמה כנגד היצר הרע שבתוכנו זה הדבר הכי קשה. זה אין דבר יותר קשה בעולם מהמלחמה שבתוכנו. ומה זה נקרא? כמו שדיברנו על זה, יש לאדם מידת הכעס. להתגבר על מידת הכעס ועל תאוות מיותרות, על גאווה וכבוד. זה שמה, במקום הזה, זה העבודה הכי קשה של האדם. אז עצם העובדה שאנחנו בכלל יכולים להתעורר ולהגיע לגשת למלחמה. אנחנו לא מדברים על ניצחון במלחמה. עצם העובדה שבכלל בן אדם יכול לקבל על עצמו, אני מקבל על עצמי להשתדל לא לכעוס. אני מקבל על עצמי להשתדל לשמור את העיניים, ולא להתגאות וכן הלאה. זה עצמו, זה כוח בנפש, זה כוח בנפש האדם היהודי. והכוח הזה זה נקרא כוח הבן, זה כוח הבן. ונוסיף בזה עוד משהו, שזה ברור גדול מאוד בנקודת אמת. יש שאלה ששואלים, הרבה מפרשים, קראנו בפרשת השבוע על מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, וזה התחיל מעשרת הדיברות. ובין היתר כתוב בעשרת הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד, וכן הלאה. השואלים שאלה, ראיתי מפרשים ששואלים שאלה, הם אומרים, הרי הדברים האלה, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא תחמוד, זה גם כתוב בחוקים של אומות העולם. זאת אומרת, יש רוב אומות העולם, בשכל שלהם הגיעו למסקנה שהם צריכים לעשות חוק, שמי שרוצח, מענישים אותו. או מי שגונב, מענישים אותו. אז אם אדם יכול להגיע לדברים האלה בשכל שלו, גוי יכול להגיע לדברים האלה בשכל שלו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה התגלות אלוקית שלא הייתה מבריאת העולם, כזה דבר, התגלה על הר סיני לעם ישראל, ונתן להם חוקים שבעצם האדם בעצמו יכול להבין אותם. כי אם מה שאדם יכול להבין צריך כזאת התגלות אלוקית, זה שאלה שהמפרשים שואלים. ואז הם מסבירים שפה בעצם מונח, מסתתר פה בעצם נקודה מאוד עמוקה. באמת מה שעם ישראל קיבל בהר סיני, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, זה לא מה שכתוב בספרי החוקים. זה אותם מילים, אבל זה לא אותה משמעות. מה ההבדל? הגויים מבינים, לעשות חברה מתוקנת, אנחנו חייבים להילחם בגנבות, ברציחות וכן הלאה. חייבים להילחם בזה.
אחרת חברה תהיה, זה יהיו חבורה של פראים, אם אנחנו לא נקבע חוקים. זה גויים מבינים. לעשות חברה מתוקנת, הגויים יכולים להבין. אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו, לא תגנוב בשביל לעשות חברה מתוקנת. הוא אמר לנו משהו אחר לגמרי. הוא אמר, אני אומר לכם, לא תגנוב, לא תרצח, תעקור מתוך הפנימיות שלך את כל המידות הרעות שמובילות אותך למצב של גניבה. אני לא אומר לך ברגע שאתה לא תהיה גנב, אתה כבר אצלי בסדר. זה לא זה הנקודה. הנקודה היא הרבה יותר עמוקה ופנימית. כל כעס, כל הקפדה, אפילו אם האדם לא אומר את זה. הוא לא אומר לחבר שלו, הוא לא כועס על החבר שלו, הוא כועס על החבר שלו בלב. יש לו כעסים בלב. זה כבר לפי התורה, לפי האמונה, זה כבר נקרא פגם. כי הקדוש ברוך הוא מה שנתן לנו את התורה, כדי שאנחנו נעבוד על עצמנו, הוא נתן לנו, העיקר זה שאדם עובד על המידות הפנימיות שלו, על הנטיות שבתוך הלב שלו. זאת אומרת, יכול להיות שאדם הגיע למדרגה שהוא באמת לא כועס על החבר שלו. זה הוא לא כועס, הוא לא מדבר בכעס. זה לא פשוט להגיע לזה, אבל נניח יש צדיק שהגיע לזה. עדיין זה לא השלמות שהתורה רוצה מאיתנו. השלמות שהתורה רוצה מאיתנו זה שבתוך הלב שלנו, בתוך הפנימיות של הלב שלנו, אנחנו נעקור את מידת הכעס. ואותו דבר גם את החמדה, שאדם חומד את הרכוש או וכן הלאה של השני. את מה זה לא תרצח? לא תרצח זה לא רק הכוונה, אל תיקח אקדח ותלך להרוג את השני. זה כל אחד יכול להבין שבחברה מתוקנת, תרבותית, צריכים להגיד לא תרצח. אבל, אומרים המפרשים, אפילו נטייה קטנה של כעס והקפדה לזולת, יש בזה כבר נקודה פנימית מאוד מאוד שלא תרצח. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, גם על זה אני רוצה שתעבדו. ובאמת, כל מי שקצת מנסה לעבוד על המידות, הוא רואה שאין דבר יותר קשה בעולם. אדם יכול לעשות את הדברים הכי נועזים בחיצוניות, אבל יכול להיות מצב שהוא לא יכול אפילו להתחיל את העבודה על המידות. אז זה כוח הבן. כוח הבן זה כוח הנשמה האלוקית שבתוכנו, שהיא מעוררת אותנו ומאפשרת לנו לבוא לעבודה הזאת, להגיע לעבודה הזאת, לאט לאט, זה בוודאי לוקח הרבה שנים, זה בוודאי עבודה לא פשוטה, וצריכים הרבה חיזוק והרבה הדרכה והרבה הכוונה בזה, אבל עצם העובדה שאדם יכול להגיע למצב הזה, שהוא בכלל נכנס למלחמה הזאת, זה נקרא כוח הבן, זה אור של הנשמה האלוקית שיש בתוכנו, שמביא אותנו למקום הזה שאנחנו נכנסים למלחמה. זה היה הפירוש הראשון שדיברנו על מה זה הבן. והבת, לפי זה, אמרנו שהבת זה נקרא, הזכרנו את זה, שזה מושג מאוד עמוק שאומר הרמח"ל, אבל זה, למעשה זה כתוב בהרבה הרבה צדיקים, אבל הרמח"ל מעריך בזה, זה האדם נברא, הקדוש ברוך הוא ברא את נפש האדם. למעשה, היצרן של הדבר המופלא הזה שנקרא נפש האדם, זה הבעל הבית, זה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נתן הוראות, הוא גילה לנו, איך הדבר הזה, איך המערכת הזאת שנקראת נפש רוח נשמה פועלת ועובדת. ואומר הרמח"ל שאחד הדברים היסודיים והבסיסיים ביותר, שורש הנפש של האדם זה, שהאדם רוצה ומחפש וצריך לקבל תענוגים. לא נברא אדם אלא להתענג. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אף אחד לא צריך להתבייש בזה שהוא מחפש תענוגים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה שאנחנו מחפשים תענוגים. אבל אם כך, מה הבחירה שלנו? הבחירה שלנו, העבודה שלנו, מאיפה ולאיזה סוג של תענוגים להתחבר. יש תענוגים שהם כולם קודש, שזה דרך התורה והתפילה, המצוות, מעשים טובים. אז יש שם תענוגים גדולים, רוחניים. אנחנו מתחברים אליהם, אז אנחנו מתחברים למקום האמיתי. אבל יש גם, בשביל הבחירה יש תענוגים מהצד השני, זה נקרא תענוגים של היצר הרע, והעבודה שלנו זה להעלות את הבת. הבת זה נקרא הרצון והצורך בלב האדם היהודי לקבל תענוגים. ואת זה אנחנו צריכים לתקן. אנחנו צריכים לתקן את המקום הזה, שנתחבר עם התענוגים שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחבר איתם, ונתרחק מהתענוגים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שמשם נקבל את התענוגים. כשאנחנו זוכים לעשות את העבודה הזאת, זה נקרא התיקון הבת. תיקון הבת, הבת זה השכינה. הבת זה אשת חיל, עטרת בעלה. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה להעלות את הבת.
להעלות את הבת הכוונה זה שנזכה לקבל תענוגים מהקדוש ברוך הוא, תענוגים רוחניים, ובאמת לאמיתה, בפנימיות הם פי אין סוף מכל התענוגים הגשמיים. זה באמת לאמיתה. אז זה נקרא תיקון הבת. זה פירוש אחד, מה זה הבן ומה זה הבת. עוד דרך אחת, והיום קצת נרחיב בזה, טיפה נרחיב בנקודה הזאת, עוד דרך אחת להסתכל במושג הבן והבת. עכשיו צריך לדעת שבאמת כל הפירושים הם אמיתיים, כי הבן והבת אפשר להסתכל על זה בהרבה דרכים, בהרבה דרכים. יש, הזכרנו את זה, שלמעשה כל בני אדם, אומות העולם, היהודים, כולם, יש להם רצון תמיד להבין את החידה הזאת שנקראת הנשמה או הנפש של האדם. כולנו רוצים להבין את זה. יש פה דבר מופלא מאוד, דבר מופלא מאוד, שנקרא נפש האדם, ואנחנו רוצים להבין, אנחנו רואים את זה גם הגויים, כולם רוצים להבין את נפש האדם. מדוע? מכיוון שמונח אצלנו ההרגשה או ההבנה הזאת, שברגע שאנחנו נבין את נפש האדם, בוודאי יהיה לנו יותר קל להסתדר עם כל התהפוכות שקורות איתנו. ובאמת, מי יכול להסביר ולגלות לנו באמת איך נפש האדם בנויה? זה צריך לדעת, אני כמדומני שאמרנו את המשל הזה, אני לא זוכר, ויכול להיות, גם אם כן, נגיד את זה עוד פעם. יש משל הדבר שהיה יש איזה מהנדס שהוא גאון עולם, והוא בנה מכונת כביסה כזאת, בנה מכונת כביסה כזאת שאין כמותה. אין כזאת מכונת כביסה בעולם. זה משהו חדש לגמרי. זה בכלל לא דומה לכל המכונות כביסה המוכרות, זה איזה שכלולים חדשים לגמרי. בסדר, שלחו את המכונת כביסה לחנות. הגיע זוג, אבא ואמא, בעל ואישה, הגיעו לחנות, ובאים עכשיו לקנות מכונת כביסה. ואומר להם, בעל החנות, תשמעו, יש פה מכונה חדשה לגמרי. אין כזה דבר. כזאת מכונה, אין בעולם כזה. ואם אתם רוצים, אני אסביר לכם איך להפעיל אותה. האישה אומרת לבעל החנות, אומרת לו, תסלח לי, אדוני, אני 30 שנה מחבסת. אתה יודע, היו לי מכונות כביסה גרמניות, איטלקיות, יפניות, אמריקאיות. היום אני עושה כל יום 5 מכונות כביסה. עכשיו אתה בא ללמד אותי על מכונות כביסה, זו אתה אומר שהיא הכי טובה, תארוז אותה, תשלח לנו הביתה, אל תדאג, אני כבר אסתדר איתה. טוב, מה הוא יכול לעשות? לא רוצה, לא צריך. שלח לה את המכונות כביסה הביתה. אחרי שבועיים היא חזרה לחנות עם המכונת כביסה עם קולקלת. למה? היא לא יודעת להפעיל אותה. זה משל. מה זה הנמשל? הנמשל הוא עמוק מאוד. המכונת כביסה זה אנחנו, זה נפש האדם. כדי לדעת איך להבין ולהפעיל נכון את המכונה, אנחנו חייבים לקבל את ההוראות של היצרן. יש פה מישהו שייצר את הדבר הזה. אנחנו חייבים לגשת אליו ולשאול אותו, תגיד לי, איך מפעילים את המכונה המורכבת הזאת? עם ישראל זכה לקבל את ההוראות ייצור. התורה שלנו, בפרט חלקים של פנימיות התורה, באים ומסבירים לנו איך המערכת הזאת עובדת. אנחנו נרצה להפעיל אותה בלי הוראות יצרן. מה קורה? אחרי שבועיים הולכים לזה, חוזרים לחנות. בעולם, בנמשל, מה זה לחנות? הולכים, מחפשים איזה פסיכולוג. אומרים, תשמע, אם הוא למד איזה 8-9 שנים באוניברסיטה, תורת הנפש, אז כנראה הוא מבין גדול מאוד במכונות כביסה, בנפש האדם. אבל אם הפסיכולוג, לא משנה כמה שנים הוא למד, אם הוא לא קיבל את ההוראות יצרן, הוא לא יכול לדעת. זה תעלומה שאי אפשר לדעת אותה מכוח המוח האנושי. או שהם מקבלים את ההוראות, או שלא מקבלים את ההוראות. אז זה צריך לדעת. בסך הכל, אין לנו שום דבר נגד הפסיכולוגים ופסיכיאטרים, בדרך כלל הם גם אנשים טובים. אנחנו לא נגדם, פשוט הם לא יודעים איך לטפל נכון, זה הכל. הם אנשים טובים, אבל גם הם צריכים ללכת ללמוד איך לטפל. אז זה קיבלנו את ההוראות יצרן. התורה מלמדת אותנו. ואמרנו, בשבוע שעבר התחלנו קצת לדבר על הנקודה הזאת, כי זה קשור לעניין של הבן והבת. נחזור בקצרה ונוסיף קצת דברים בעניין הזה. אמרנו שמתוך תורת הקבלה והחסידות, היא מלמדת אותנו שנפש האדם מורכבת משלושה רובדים. זה למעלה מזה.
הרובד התחתון בנפש האדם, זה שהרובד התחתון לא שהוא לא חשוב, הוא חשוב מאוד, רק יש יותר למעלה ממנו, זה נקרא החלק או הנפש הרגשית שבאדם. זאת אומרת, אנחנו מורכבים מרגשות. יש לנו רגשות, לפעמים אנחנו אוהבים, לפעמים אנחנו שונאים, לפעמים אנחנו מרחמים, לפעמים אנחנו אכזרים, קנאה וכן הלאה. בתוך, בנפש הרגשית, בנפש, בחלק הרגשי, יש טוב ויש רע, הוא מעורבב ביחד. הרגש שלנו למעשה מעורבב מטוב ורע. יש חלקים טובים, אבל יש גם חלקים לא טובים בנפש הרגשית שלנו. והעבודה שלנו, זה מגלה לנו תורת הקבלה והחסידות. העבודה שלנו, שזה למעשה אחד העיקרים של העבודה. יש עוד כמה חלקים, אבל זה אחד החלקים העיקריים, זה נקרא לתקן את הנפש הרגשית. ומה זה לתקן את הנפש הרגשית? לתקן את הנפש הרגשית זה להבין, ותכף נראה מאיפה אנחנו אמורים להבין, זה להבין מה טוב ואמת בעולם הרגש שלנו, ומה רע ושקר בעולם הרגש שלנו. ולעשות את הבירור הזה, את הטוב ואת האמת, להתחבר איתו, ולהעצים את זה בתוכנו, להאיר את הדבר, את האמת ואת הטוב, להאיר בתוכנו. את החלקים של השקר ושל הרע, ללמוד איך לדחות את זה מתוכנו החוצה. זאת אומרת, קודם כל, אנחנו צריכים לדעת, בעולם הרגש יש אמת וטוב, יש רע ושקר. זה הדבר הראשון שקודם כל אנחנו צריכים לדעת את זה, להבין את זה. ואחר כך, אחרי שאנחנו מבינים שזה מחולק לשתיים, אנחנו צריכים ללמוד איך אנחנו דוחים, מוציאים החוצה בעצם את הרע ואת השקר שבעולם הרגש שלנו, ואז ממילא הטוב והאמת מאוד מתחבר, מאוד מאיר בתוכנו, הוא מתחיל להתעצם בתוכנו, הטוב והאמת. אז זה החלק הראשון. לאחר מכן יש חלק יותר גבוה, מעל זה, שזה נקרא הנפש השכלית, זה כוח השכל. זה הכוח של האדם לחשוב ולהבין ולנתח דברים. בעולם, בנפש השכלית או במקום השכלי שלנו, שם אנחנו יכולים ללמוד ולהבין מה טוב ומה רע ומה האמת ושקר. צריך לדעת, הרגש של האדם לא יודע לברר, אין לו כוח לברר אמת ושקר, טוב ורע. כי זה רגש, רגש אין לו את הכוח לברר את זה. למה יש בתוכנו שכן יכול לברר את זה, זה נקרא החלק השכלי. החלק השכלי שלנו הוא יכול להבין מה האמת וטוב, מה רע ושקר. ואיך, אבל הרי יש המון חוכמות בעולם. יש המון המון דרכי מחשבה, פילוסופיות, תורות, כל מיני מדעים, כל מיני חוכמות שבעצם יכולים להגיד לנו, תשמע, האמת אצלי. מאיפה אנחנו יכולים לדעת מצד השכל, איפה האמת נמצאת? עכשיו אדם אומר, בסדר, קיבלתי, אני צריך לברר את האמת בנפש השכלית, בעולם השכל שלי. אבל איפה האמת נמצאת? איך אני יכול לדעת לאן להתחבר ואיזה השקפה או איזה דרך לקבל? אז זה צריך לדעת כלל מאוד גדול. זה כלל מאוד גדול בדבר הזה. האמת היא אחת. רבנו אומר, שקר אפשר להגיד הרבה דברים. על הכוס הזאת אפשר להגיד מיליון אפשרויות שהן לא אמת. אפשר להגיד שזה חללית. אפשר להגיד שזה גלקסיות. אפשר להגיד שזה יתושים. אבל באמת זה האמת היא אחת, זה כוס. צריך לדעת, בעולם שלנו יש הרבה הרבה הסתכלויות של שקר. אבל יש אמת אחת. השורש של האמת זה התורה. ברגע שאנחנו מתחילים ללמוד, להסתכל על העולם, על עצמנו, במשקפיים ובדרך של התורה, פה אנחנו מתחילים להתחבר עם האמת. ברגע שאנחנו לא מסתכלים על העולם ועל עצמנו במשקפיים של התורה, אנחנו יכולים להגיד דברים מאוד מאוד יפים, אבל הם לא אמיתיים. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שבשביל הבחירה, אז הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות להגיד המון המון רעיונות, חוכמות, תורות מאוד מאוד יפות, והן מאוד מפתות לפעמים את הלב, והן כולם שקר. כי האמת היא אחת, התורה שלנו זה אמת, כל השאר זה דמיונות. וצריך לדעת, כדי לזכות לברר את האמת, זה רק על ידי שאנחנו זוכים להיצמד אל התורה. שאנחנו זוכים להיצמד אל התורה ולהבין, עכשיו שמענו איזה רעיון, מישהו אמר איזה דבר שמאוד מוצא חן בינינו. אתה רוצה לדעת אם זה אמת או לא? לך תבדוק מה התורה אומרת. לך תשווה את זה לתורה. אם זה הולך על פי התורה, אז זה אמת. ואם זה לא הולך על פי התורה, יכול להיות הדבר שנשמע הכי יפה בעולם, אבל זה לא אמת. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה.
מדוע? כי כל חוכמת התורה יוצאת בעצם משורש אחד, שקראנו בפרשת השבוע, אנוכי השם אלוקיך. כשאדם לא יוצא, שכל החוכמות שלו, כל ההסתכלות שלו, כל ההשקפה שלו, לא יוצאת מהנקודה של אנוכי השם אלוקיך, זה לא משנה איזה חכם הוא. יכול להיות שהוא גאון עולם, יגיד לי את החוכמות הכי גדולות בעולם. יבוא ילד ויגיד שמה ישראל, אז הוא הרבה יותר חכם ממנו. למה? כי הילד מחובר עם האמת, והוא מחובר עם הרבה דמיונות של שקר. אז הנפש השכלית, או חלק השכלי שבתוכנו, כדי לדעת מה האמת ומה הטוב, ואיך לעבוד על זה, זה על ידי שאנחנו זוכים לקבל את הדעת התורה האמיתית. כשאדם זוכה לקבל את ההסתכלות האמיתית של התורה, אז אנחנו זוכים להבין בעולם הרגש שלנו מה האמת, מה שקר, מה טוב ומה רע, וגם אנחנו מקבלים כלים, שזה עצות והדרכה, איך להוציא, איך להרחיק את הרע מתוכנו. זה כתוב הרבה בספרי החסידות. על אותו חלק שכלי, הכוח השכלי שיש בינינו להתחבר עם האמת, עם התורה, זה נקרא הבן. הרגש זה הבת. לכן הבן צריך לתקן את הבת. זה עוד בחינה אחת בלהבין מה זה הבן והבת. עד כאן דיברנו גם שבוע שעבר. עכשיו נוסיף על זה עוד דבר. גם עוד הסתכלות על הבן והבת. הבת, עכשיו זה בכלליות, כלליות עם ישראל. כל עם ישראל נקרא הבת. והצדיק נקרא הבן. קודם אמרנו שתמיד הבת צריכה ללמוד מהבן. הנפש הרגשית צריכה ללמוד מהנפש השכלית איך להתנהג, איך לתקן את עצמה. בבחינה הזאת כל עם ישראל נקרא בת שלא יודע איך לתקן, אנחנו לא יודעים איך לתקן את עצמנו, והצדיק נקרא הבן, בכלליות עם ישראל לא נקרא הבן, והוא עוזר לנו איך להגיע לתיקון שלנו. והצדיק מגלה לנו את דרכי התורה האמיתיים. מה הכוונה מגלה לנו את דרכי התורה האמיתיים? כיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אבל ברוך השם, התורה שלנו יש בה חוכמה אינסופית. אפשר להסתכל עליה וללמוד אותה בהרבה הרבה מאוד דרכים והרבה מאוד הסתכלויות. באותה נקודה ששייכת לדבר הזה שנקרא תיקון הנפש, שאנחנו נזכה ללמוד מתוך התורה, איך אנחנו זוכים לתקן את עצמנו, זה אדם יכול ללמוד, אדם יכול להיות חכם גדול מאוד בתורה, ועדיין לא בהכרח שהוא יודע להוציא מתוך התורה את הדרכים הנכונות להגיע לתיקון שלו. וזה, בגלל שהתורה היא כל כך רחבה ועמוקה, האדם יכול ללכת לאיבוד בבחינה הזאת. הוא יכול להיות פוסק הלכות, הוא יכול להיות מגיד שיעור גדול מאוד בגמרא, הוא יכול להיות מקובל, הוא יכול להיות אדמו"ר, הכל יפה, גם זה טוב, זה לא דבר רע. אבל עדיין זה לא אומר שהוא על ידי התורה שלו יכול לעזור לנו לעסוק בתיקון הנפש שלנו, בתיקון הפרטי שלנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ובעצם זה גם יסוד שמובא הרבה בספרים, זה המושג שנקרא צדיק האמת. הרבה פעמים אנחנו רואים בספרים של ברסלב, של רבנו, של רבי נתן ושל עוד תלמידים, רואים מושג שנקרא צדיק האמת. מה זה צדיק האמת? צדיק האמת לא בא להגיד שהאחרים הם לא צדיקים אמיתיים. ברוך השם, כל עם ישראל צדיקים, ועמך צדיקים כולם. אבל צדיק האמת, זה הכוונה, זה הנשמה שהקדוש ברוך הוא שלח לעולם בשביל לגלות לנו את הדעת ואת הדרכים, דרכי התורה, איך אנחנו זוכים להגיע לתיקון הנפש שלנו. ובכיוון שבכל דור ודור באים נשמות אחרות לגמרי, עם תיקונים אחרים לגמרי, הדור שלנו לא דומה לדור שהיה לפני 100 שנה, לפני 200 שנה, זה בכלל עולם אחר לגמרי, גם בנשמות ובתיקונים. לכן אנחנו צריכים צדיק כזה שידע להדריך את הדור שלנו, שידע להדריך אותנו ולתת לנו עצות אמיתיות לפי המקום שבו אנחנו נמצאים. וזה, לכן, הצדיק למעשה מחבר אותנו ומלמד אותנו איך ללכת בדרכי התורה בדרך כזאת שנזכה לתיקון הנפש. ולכן אין אדם יכול ללמוד ולקבל, למשל, ללמוד הלכות אצל כל תלמיד חכם, כל תלמיד חכם אמיתי. אדרבה, לך תשאל אותו הלכות, לך תלמד, גמרא, הכל, אין בעיה. הפוך, לא רק שאין בעיה, אפילו זה טוב מאוד, זה דבר גדול. אבל בנקודה הפרטית הזאת, בנתיב המיוחד הזה, איך לזכות להגיע לתיקון הנפש, פה אנחנו צריכים לדעת, יש רק את הצדיק האמת שיכול להדריך אותנו בזה. זה הכוונה
כי מה זה נקרא התיקון? אנחנו אומרים תיקון הנפש. למה אנחנו רוצים להגיע? התכלית של כל יהודי זה להגיע למקום שאנחנו זוכים להתחבר, לחבר את עצמנו עם האור של השם, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. להרגיש בתוך הלב שלנו אהבת השם, להרגיש בתוך הלב שלנו עירת השם. שהעבודה שלנו תהיה עבודה גם עם מוח אבל גם עם לב. להאיר את כל הקשר והחיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. וזה רק הצדיק האמת יכול להדריך אותנו. לכן בנקודה הזאת של התיקון הפרטי של כל אחד ואחד, כל עם ישראל נקרא הבת והצדיק נקרא הבן. וכשאנחנו זוכים להתחבר עם הבן, אז אנחנו מתחילים להתחבר עם האור של התיקון. איך זה נעשה? איך זה פועל ההתחברות? עצם העובדה שבהתחלה האדם מתחיל ללמוד את התורה של הצדיק. מתחיל ללמוד איך להסתכל על החיים, על העולם, על עצמו, בתוך הדעת של הצדיק, ומשם גם לקבל עצות הלכה למעשה. זה חלק אחד, אבל יש חלק יותר פנימי. החלק היותר פנימי זה שהנשמה של הצדיק מאירה בנו את האור האלוקי, את הניצוץ האלוקי שבתוכנו. כי באמת כל מעשה האדם מתחילים מנקודה פנימית שאנחנו אפילו לא מכירים אותה. זה ניצוץ פתאום שמתעורר בלב האדם. כשמתעורר הניצוץ בתוך הלב של האדם, הניצוץ האלוקי מתעורר בתוך הלב של האדם, אז באותו רגע האדם יכול להפוך עולמות. ליהודי יש כוח ברגע אחד להפוך את כל העולמות. אבל מתי הוא יכול לקבל את... מתי הכוח הזה יכול להתגלות? ברגע שאדם מרגיש בפנימיות את הניצוץ של השם. האור האלוקי מאיר לו בלב. ברגע שזה מאיר לנו בלב האור האלוקי, אז האדם מקבל כוחות אינסופיים. וזה כל כך פנימי בתוכנו, שלפעמים אפילו אדם לא מרגיש שזה מאיר בו. אבל כשזה יאיר בו, פתאום האדם מקבל כוחות, כוחות גדולים מאוד. אומר רבי נתן, שלקבל את האור האלוקי, את הניצוץ האלוקי, זה רק על ידי הצדיק. אף אחד לא יכול להאיר בנו את זה. לא תלמיד חכם ולא צדיקים. ורק הצדיק האמת יכול להאיר בנו את הניצוץ האלוקי. ולהתחיל להתחבר, לקבל פתאום אור וכוחות כאלה גדולים להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה ראיתי שכתוב בספרים הקדושים. זה הפירוש שקראנו בפרשת השבוע על מתן תורה, פרשת יתרו. וכל העם רואים את הקולות. מיד אחרי זה כתוב, אמרו למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם. שיש שאלה, שהרבה שואלים את זה, הרבה מפרשים, מה זה בכל העם רואים את הקולות? מי רואה קולות? קולות שומעים, קולות לא רואים. רואים שבמתן תורה היה איזה בחינה שאנחנו בכלל לא מבינים אותה, לא מכירים אותה. רואים את הקולות. אבל הקולות זה נקרא, זה הזוהר הקדוש אומר, הקולות זה נקרא האור הפנימי. יש הנהגה פנימית שעכשיו היא נסתרת, היא תתגלה לעתיד לבוא, שאז מתגלה המלכות של הקדוש ברוך הוא, האמונה בקדוש ברוך הוא מתגלית במקום אחר לגמרי. אבל לעתיד לבוא אנחנו נראה איך כל תנועה בחיים שלנו, בעולם, בבריאה, בכל ההיסטוריה, כל תנועה הכי קטנה, מהגדולה ביותר עד הקטנה ביותר, זה הכל הקדוש ברוך הוא עשה. לראות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשלמות עצומה ונוראית מאוד. זה נקרא, אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא הקולות. למה זה נקרא קולות? כי יש קול ויש דיבור. דיבור זה מה שאנחנו יכולים להשיג, קולות זה הראייה הפנימית. במתן תורה נפתח לפני עם ישראל הקולות. ראו את הקולות, ראו את הפנימיות של כל הנהגת העולם. יש שני ספרים שכתוב בהם, מה הם ראו? כתוב דבר נורא, שבאותו רגע שהם ראו את הפנימיות, רואים, וכל העם רואים את הקולות, הם מיד ראו את כל הנשמות שיהיו עד הגאולה, את כל מה שהולך להיות לעם ישראל עד הגאולה, ראו את הגאולה, הכל הם ראו. ברגע אחד ראו את הכל. אנחנו אפילו לא יכולים להבין את זה. איך אפשר לראות כזה דבר ברגע אחד? זה הפנימיות. כשאדם שנפתח לפני עם ישראל, האור הפנימי, הראייה הפנימית, ברגע אחד רואים בכלל דברים אחרים לגמרי. אבל עכשיו זה נסתר מאיתנו. עם ישראל ראה כזה אור פנימי יש, כזה בחינה יש, מה קרה לעם ישראל שהם ראו את זה? אומר מדרש, המדרש רבה אומר, פרחה נשמתם, לא יכלו להישאר בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא החזיר את הנשמה. ואז הם אמרו למשה רבנו, דבר אתה עמנו. אתה יכול לקבל את הקולות ולהישאר בעולם הזה. אנחנו לא יכולים לקבל את הקולות.
אם אנחנו נראה את הקולות, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד. אנחנו מיד מתים. אבל אתה יש לך את הכלי, אתה יש לך את היכולת לקבל את הקולות ולגלות לנו. לכן, דבר אתה עמנו ואני דבר עמנו השם. ואז, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שאז נקבע הנהגה. כל יהודי יכול לראות, לקבל, להתחיל להתחבר עם הדבר הזה שנקרא הקולות, להבין את הפנימיות של האמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת, זה אך ורק על ידי הצדיק. ככה זה נקבע בהר סיני. שעם ישראל אמרו למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם, נקבע הנהגה הזאת. כדי להתחבר עם הפנימיות הזאת, לראות את הקדוש ברוך הוא, זה רק חייב לבוא דרך הצמצום של הצדיק. הצדיק מצמצם את האור הגדול הזה, ואז הוא נותן את זה לכל אחד ואחד. לכן, כשאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיק, שהוא נמצא בבחינת הקולות, זה נקרא, ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים. כי שם בתוך הערפל, זה באמת לא, דבר לא פשוט, להיות צדיק שניגש אל הערפל, שהוא יכול להגיע למקום של הקולות. הצדיקים, כל הדורות שהגיעו למדרגה הזאת, כמו משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא ועוד צדיקים שהם היו בפנימיות, צריך לדעת, הם קיבלו על עצמם מלחמה עצומה ברוחניות. אנחנו לא מבינים את זה. זה מלחמה רוחנית עצומה לצדיק שניגש לשם, כי היצר נלחם בו בכל הכוחות, כי הוא יודע שאם הצדיק יגיע לפנימיות, אז הוא יתקן את כל העולם. אז לכן היצר נלחם איתו הרבה בנקודה הזאת. אבל הצדיקים האלה שזכו להגיע למקום הזה, היום על ידם, על ידי שאנחנו מתחברים איתם ומתקשרים איתם, הם מחברים אותנו עם המקום הזה. לכן הצדיק נקרא הבן, הבן הכללי של עם ישראל, וכל עם ישראל, כולנו נקראים הבת, אבל על ידי שאנחנו מתחברים איתו, הוא מעלה אותנו. הוא לאט לאט מדריך אותנו, מכוון אותנו, וגם שאנחנו טועים, גם כשאנחנו טועים, אז הוא מסדר את זה. כל עוד אדם מחובר עם הצדיק, אז הוא מסדר את זה. לכן, כל פעם שאנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי, לומדים את התורה של הצדיק, זוכים לנסוע לרבנו, אז צריך להגיד לרבנו, רבנו תקשור אותי בכל הקשרים שבעולם. לא יודע, אני לא יכול להעלות את עצמי, אני השם מרחם עליי. אבל אתה תמשוך אותי, אתה הבן, אתה המתקן של העולם, אז תתקן אותי, תעזור לי. ואז כפי הרצונות הפנימיים של האדם, המלחמה היום היא מאוד גדולה. המלחמה עצומה. על כל נשמה ונשמה, היצר הרע נלחם מלחמות מאוד גדולות. אבל צריך לדעת, העצות של רבנו מאוד מאוד עוזרות. הדעת של רבנו זה מאוד נותן לנו כוח. אבל העיקר זה שהצדיק יאיר בנו את האור האלוקי, את הניצוץ האלוקי. ברגע שהוא מאיר בתוכנו את הניצוץ האלוקי, האדם מקבל כוחות עצומים להילחם בכל המלחמות שהוא צריך. וזה נקרא שהוא ממשיך לנו את האור מהמקום שנקרא הקולות. זה מהפנימיות. זה הנשמה האלוקית שלנו שמחוברת עם המקום הזה. הקשב היא בכיסוי. אז על ידי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, הוא מאיר בנו את האור הזה. אז מקבלים כוח גדול מאוד. ואחד הדברים שרבנו גילה לנו בדבר הזה, רבנו גילה לנו שבעולם הזה הרבה פעמים נראה שיש מלחמות, יש מניעות, יש חומות. הבן אומר שלפעמים האדם מגיע לאיזה מקום, הוא יודע, אני צריך להגיע למקום הזה, אבל מה, איך אני יכול להגיע? יש פה מיליון חומות בגובה של מיליון קילומטר, וכל חומה בעובי של מיליון קילומטר. מה אני יכול לעשות? אני יכול לגרד את החומה הראשונה, אני יכול לגרד את זה. אז הבן אומר, זה הכל מניעות של המוח. הכל זה נראה, זה הכל דמיונות כל הדברים האלה. רק העולם הזה הוא כל כך מטעה, שאנחנו עומדים מול החומות האלה, הם נראים לנו מאוד מאוד אמיתיים. צריך לדעת, זה אחד הבחינות שהצדיק מאיר בתוכנו. הוא מאיר בתוכנו, תדע לך, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה באמת לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול להתמודד עכשיו. אבל על ידי שאתה תחבר ותתקשר עם הצדיק, הצדיק לא יפיל לך את החומות. הצדיק יגלה לך שהחומות הן דמיוניות. בלעדי הצדיק נראים לנו הדברים הכי אמיתיים בעולם. אבל הצדיק מראה לנו שהחומות הן דמיוניות. זה צריך לדעת, זה אחד הנקודות המאוד מאוד עמוקות, מאוד מאוד עמוקות בהתקשרות וההתחברות עם הצדיק. אני זוכר לפני שנים, לפני בערך 30 שנה, אז כל הדרך, מי שקצת מכיר את ההיסטוריה, את הסיפור של העולם, לפני 30 שנה,
לא היה רוסיה, אוקראינה. היה דבר שנקרא, זה בלשון הסמכמים, זה היה נקרא ברית המועצות. היה אחד המרכזים של הסיטרא אחרא, האפלה, הסיטרא אחרא האפלה. אז היה שם כל העולם פחד מהם, פחד נורא. כי זה גם היה המהות של הקליפה שלהם. היה להם שם מנהיג של 30 שנה שם, 37, 8 שנים הוא שלט שם, הוא הרג מהעם שלו בערך 50 מיליון. אז היה מטורף לגמרי. אז כל העולם מאוד פחד, הם היו קליפת הפחד. כל העולם פחד. ואז אני זוכר שהיו שני חסידי ברסלב, שבזכות שהיה להם נקודה של התקשרות מאוד מאוד פנימית, מאוד מאוד עמוקה עם רבנו, אז הם לא ראו בכלל את ברית המועצות. מה שכל העולם, רק להגיד ברית המועצות כבר היו מרגישים איזו הרגשה לא נעימה בתוכו, לא ראו בכלל. אחד מהם זה הרב ברלנד והשני זה המוערש. נגיד את הדברים לכבוד נשמתו, כי מן הסתם הוא לא צריך עילוי נשמתו, אני אגיד את זה לכבוד נשמתו. אז אני זוכר, שאז שהתקרבנו, שהם היו השניים היחידים שדיברו, אין כזה דבר לא לנסוע לרבנו. אבל מה זה? אתם מטורפים? הקגב, כל המשטרה, כל הדמיונות של סטלין וחבריו. בנסיעות הראשונות שנסענו, אנחנו זוכרים את הפחד. אנשים שם היו רועדים מפחד, כי היה שם קליפת הפחד, זה קליפת המלא, קליפת הפחד הייתה שם. אבל הם קיבלו, היה להם כזה כוח לא לראות. אין כזה דבר, מה זה ברית המועצות? זה החומות, זה החומות הדמיוניות. אז אני זוכר באחד הנסיעות, כשידיד שלי נסע עם הרב ברלנד, אז הוא נסע, איך הוא נסע לשם? עם טלית ותפילין, כל היום. ברוסיה הקומוניסטית, ששונאת דת, מתנגדת לדת, כל העולם מפחד, אז אם תלית בתפילין, מסתובבים בתוך ברית המועצות. אז שאלתי את הידיד שלי, הוא חזר מהנסיעה הזאת, אמרתי לו, לא פחדתם? אז הוא אמר, בדיוק שאני פחדתי. אבל כל הנסיעה הרב הסביר לי, שמדובר פה באנשים הכי טיפשים בעולם. אין להם שום שכל להבין שום דבר. ואנחנו לא צריכים לפחד בהם. מבן אדם, מאנשים טיפשים לא מפחדים. אז זה מאיפה הרב ברלנד והמוערש, היה להם את הכוח הזה. מאיפה היה להם את הכוח הזה? זה ההתחברות עם הצדיק. זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר שכל המניעות בעולם זה דמיונות. זה לא דבר אמיתי. זה באמת זה דמיונות. וברגע איך אנחנו יכולים באמת להתגבר על הדמיונות האלה, אנחנו לא יכולים. אין לנו כוח. אבל ברגע שאנחנו מתחברים ומתקשרים עם הצדיק מאיר בנו את הכוח הזה. ובאמת כל הנסיעות שהרב נסע, הרב ברלנד והמוערש שנסעו, כל אחד בדרכו שלו, כל הנסיעות האלה היה, הכוח הפנימי, זה היה התחברות והתקשרות עם רבנו. שהם האמינו שבאמת בכל ברית המועצות שיש, לא זוכר בדיוק כמה אנשים יש שם, הוא רק 50 מיליון, אז נדמה לי שהיה שם 250 מיליון, 300 מיליון בברית המועצות, אז הם האמינו שבאמת יש ראש ממשלה אחד בברית המועצות. ומי זה הראש ממשלה? רבי נחמן מברסלב. באמת, הוא קובע מה הולך להיות פה. אין פה אף אחד שקובע. זה הכל דמיון. אז אנחנו, לעניין שלנו, תקודה שלנו, אנחנו צריכים לדעת שעל ידי שאנחנו זוכים להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, התורה של הצדיק, העצות של הצדיק, כשאנחנו זוכים להתחבר ולהתקשר עם זה, אנחנו מקבלים את האור הזה מהנשמה, מהנשמה של הצדיק. ובאמת מה שהוא מאיר בנו, מה שהצדיק מאיר בנו, זה את האור, את הניצוץ, את הנשמה שלנו. הנשמה שלנו היא אלוקית. לכל יהודי יש חלק אלוקה ממעל. כל אחד יש לו, יכול לעשות, להגיע לאין סוף. אבל זה חבוי. זה רדום ותחת מסכים של אין סוף קליפות ויצר רע ששורים על זה. כדי לעורר את הנשמה האלוקית שלנו, זה על ידי ההתחברות של הצדיק. ההתחברות של הצדיק עם הצדיק, הוא מאיר בנו, ואז הנשמה שלנו מתחילה להתעורר. וכל הכוחות שאנחנו מקבלים זה מהנשמה שלנו בעצמנו. כי לכל יהודי יש את הנשמה הזאת. רק ההבדל בינינו לבין הצדיק זה, שהצדיק כבר גילה את זה, וזה הכל מאיר בתוכו, ואצלנו זה רדום, אצלנו זה חבוי תחת המסכים. אז זה עוד בחינה אחת שנקראת הבן והבת, שנקרא הבן והבת,
הבת צריכה את הכוח של הבן שיעיר בה, וזה כלל נשמות ישראל שצריכים לקבל מהצדיק. ולפני שנמשיך הלאה, נגיד עוד רמז אחד שרבנו אמר, כי אמרנו, הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שבאמת בתוך הסיפורי מעשיות יש אין סוף סודות. יש אין סוף סודות, רק אנחנו לא לומדים את זה ברובד של הסודות. אבל נגיד משפט אחד על הדבר שרבנו רמז לנו בזה. רבנו אומר שהבן והבת שנעבדו ביער הם היו בני דלת ואי שנים. בני ארבע, בפשטות, מה זה דלת ואי שנים? ארבע וחמש. הבת הייתה בת ארבע, והבן היה בן חמש. אז אני אשאל את רבנו, למה הם לא היו בני שש ושבע? אז זה צריך לדעת, אם רבנו אמר בני דלת ואי שנים, רבנו כיוון בזה. עוד רמז שרבנו רצה לרמוז לנו בעניין של הדלת ואי. ובאמת, אומר רבנו הארי הקדוש, למעשה זה גם כתוב בזוהר, גם בזוהר וגם בכתבי רבנו הארי, שבכל אות, בלשון שלנו, כל אות היא מרמזת על הרבה הרבה עניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. אנחנו, התורה שאנחנו לומדים היום, זה נקרא התורה של המילים. זאת אומרת, אנחנו לומדים איזה נושא, זה יכול להיות חומה, זה יכול להיות משנה, יכול להיות גמרא. ההבנה שאנחנו מקבלים, איך אנחנו מבינים? על ידי המילים. יש פה מילים שמצטרפים למשפטים, לעניינים, ואז אנחנו מבינים. אבל יש עוד... יש עוד עולם חוכמה שלם שעדיין ניצוץ ממנו התגלה בתוך הזוהר, בכתבי הארי. לעתיד לבוא אנחנו נתחיל ללמוד את זה. שזה נקרא החוכמה של האותיות. ואז אנחנו נראה שכל אות בלשון שלנו, בלשון הקודש, בלשון העברית, כל אות בלשון שלנו זה יהיה, למשל, יהיה קורס, או יהיה בית מדרש ללימוד אות א'. יבוא משיח, יפתח בית מדרש ללימוד האות א'. אז הלימוד הראשוני, השלב הראשוני, זה ייקח בערך מיליון שנה שלמדו את הסודות של האות א'. אחר כך, מי שירצה, יוכל לעבור לבית מדרש, לאות ב' וכן הלאה. אבל זה רק שלב א', אחר כך נעבור לעוד שלבים. אז, ומדוע? הגאון מבין נעמה, אם לא היה לי מצווה ללמוד את כל התורה, הייתי עוסק ללמוד רק את המילה בראשית. אני יכול למלות את כל החיים, הגאון מבין לה, שהיה גאון עצום וידע את כל התורה, כל הפשט, רמז, דרש, סוד של התורה ידע. לכן גם הוא מכונה הגאון מבילנה. הוא אמר, אני יכול לשבת כל ימי חיי, עם כל הידע שיש לי, ורק ללמוד את המילה בראשית. המשהו אחד אנחנו יכולים לראות, אז רבי שמעון כתב 70 תיקונים, כל התיקוני הזוהר, זה הכל רק על המילה בראשית. זה נקרא חוכמת האותיות. כל אות ואות מרמזת, כל עוד ועוד מרמזת על בחינה של דרך של תיקון. אומר הזוהר הקדוש וגם רבנו הארי, האות ד' מרמזת על הבת בשעה שהיא דלה וענייה. כלומר, היא טרם התיקון שלה. לפני שהבת זוכה לתיקון שלה, עדיין האדם לא במדרגה או במצב התיקון שלו, זה מרמז באות ד'. וכשהיא זוכה לתיקון שלה, אז לאן היא עולה? אז מה היא מקבלת? היא מקבלת חוכמה, היא מקבלת דעת. ואז מה מצטרף באות ד'? מצטרף האות י', ואז נכניס בתוך הדלת י', כי החוכמה נכנסת בתוכנו. אז צריך לרמוז שהי' עכשיו נכנסת לתוך האות ד'. אז איזה אות אנחנו מקבלים? את האות ה', כי האות ה' בעצם מורכבת מד' וי' בתוכה. אז הד' זה הזוהר הקדוש אומר, הדלת מרמזת על הבת לפני שהיא מגיעה לתיקון שלה, והאות A מרמזת על הבת אחרי התיקון שלה, כי היא קיבלה את האות י'. מי נותן לה את ה-י'? מי מלמד אותה את החוכמה ועוזר לה? אמרנו זה הבן. מי זה הבן? הבן זה בסוד האותיות זה נרמז לאות ו'. אבל מושיטה את ידה לדלת, זה הבן הולך לעזור לבת להגיע לתיקון שלו, ואז שהוא מתקן אותה הוא מעלה אותה מדלת ל', זה נקרא תיקון המלכות, לא אותה מדלת ו'. הבן עצמו, אמרנו זה הנפש השכלית, זה השכל, הדעת שבאדם, ואיפה הוא מקבל את זה? מהצדיק. והצדיק איפה הוא נמצא? איפה הצדיק נמצא? הצדיק נמצא בעולם רוחני מאוד גבוה שנקרא חוכמה ובינה, וחוכמה ובינה זה האותיות י' ו-ה'. אז לכן
זה צריך, עכשיו אם רוצים לכתוב את כל הסיפור הזה בסוד האותיות, איך נכתוב את זה? יש לנו י' ו-ה', זה הצדיק, זה השכל העליון, זה הדעת האמיתית, היא נמשכת לאות ו', האות ו' יורדת לאות ד' ומעלה אותה לאות ה'. אז מה אנחנו מקבלים? יהודה. יהודה, בדיוק. לכן אנחנו נקראים יהודים. לכן זה השורש שלנו. אנחנו נקראים יהודים על שם יהודה, על שם התיקון הזה, כי זה באמת כל התיקון שלנו. כל התיקון אמרנו של העולם זה לתקן את הבת. אז עכשיו אם נגיד את זה בסוד האותיות, זה לקחת את האות ד' ולהעלות אותה לאות ה'. אבל צריך את הו', שזה הנפש השכלית, והנפש השכלית צריכה את הצדיק שנמצא בחוכמה ובינה, ביודקי. לכן, זה עומק הדבר שאנחנו נקראים יהודים. זה מה שהקדוש, זה מה שיעקב אבינו אומר ליהודה. יהודה, אתה יודוך אחיך. יכירו במלכותך ויקראו על שמך. כי אתה בשמך נרמז כל התיקון של כל העולם. זה נקרא קצת בסוד האותיות. לכן רבנו אומר שהבן והבת נעבדו ביער, הם היו בני ד' ו-ה' שנים. נרמוז לנו על כל הבחינה הזאת של התיקון הזה. אבל עדיין הם קטנים, הם קטנים ביער, בן אומר עדיין הם קטנים ביער, ולא היה להם מה לאכול, והם צעקו ובכו. ובתוך כך בא אצלהם קבצן אחד עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם, התחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. ונתן להם לחם לאכול ואכלו. ושאל אותם, איכן באתם? אמרו לו, אין לנו יודעים. ואז הם ביקשו ממנו שיקח אותם. אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. איזה מין דבר זה? ילדים קטנים. אתה יכול לקחת אותם. אתה, יש לך לחם לאכול, אתה נותן להם לחם, אתה דואג להם, גם הוא מברך אותם שיסכו להיות זקנים כמותו. אבל מי משאיר ילדים קטנים ביער? איזה מין דבר זה? זה קשה מאוד. אבל כמו שאנחנו יודעים, ודאי שרבנו מרמז פה על נקודה מאוד מאוד עמוקה. דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת על מה מרמז עניין הקפצן. אז זה כבר, דיברנו על זה, וזה כל מי שפירש את הליקוטים, את הסיפורי מעשיות, כולם אומרים שוודאי שהקפצנים מרמזים על צדיקים מאוד מאוד גדולים, אלה הצדיקים שעוסקים, כל קפצן זה בחינות, זה מרמז על בחינות של הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. ורבנו מספר לנו שיש שתי בחינות כלליות שהצדיק עוזר לעם ישראל. דבר ראשון, הבן והבת ביער. זה הבחינה אחת. הצדיק בא, נותן לחם, מברך אותם, אבל לא רוצה לקחת אותם. משאיר אותם ביער. לאחר מכן, אנחנו נפגוש עוד פעם את הקפצנים, אבל זה יהיה עניין אחר לגמרי. זה פגישה אחרת לגמרי. הקפצנים יגלו דברים גדולים מאוד. אבל פה רואים, פה לומדים דבר, רבנו מרמז לנו פה לנקודה מאוד מאוד עמוקה. הלחם שהוא נותן להם לאכול זה דעת. מדוע הלחם זה דעת? הגמרא אומרת שהתינוק לא קורא אבא ואמא עד שלא אוכל כזית דגן. כדי שהתינוק יוכל להגיד אבא ואמא הוא צריך לאכול כזית דגן. כוונה פרוסת לחם, 3/4 פרוסת לחם. עד שהתינוק לא אוכל פרוסת לחם, הוא לא יודע לקרוא אבא ואמא. זה המילים הראשונות שהתינוק לומד, זה אבא ואמא. מה זה אבא ואמא? אבא ואמא בקבלה זה חוכמה ובינה. זה המוחין, זה השכל. לכן, הדבר הראשון, שהתינוק אומר שהוא בא לעולם, הוא אוכל לחם, בלחם יש את האור של החוכמה והבינה, לכן זה מתחיל להתגלות בתוך התינוק, ואז הוא מקבל את כוח הדיבור. כי כוח הדיבור זה נובע מכוח השכל. ואז מיד שהוא מקבל את הכוח של השכל, אז התינוק יודע את האמת לאמיתה. שמה האמת לאמיתה? אני חייב, כל ימי חייב לצעוק אבא ואמא. שהחוכמה והבינה יתגלו אליי. שהקדוש ברוך הוא יגלה לי את חוכמת התורה. לכן יש הורים שהם מאוד מקפידים על הילדים שלהם, שקמים באמצע הלילה וצועקים אבא ואמא. אני צריך לדעת שכל התינוקות שקמים באמצע הלילה וצועקים אבא ואמא, זה נשמות של צדיקים מאוד גדולים. זה כבר מרמז על תיקון חצות, והם קמים בחצות, זה בדיוק תיקון רחל ותיקון לאה. הם צועקים אבא אמא, החוכמה והבינה, הם רוצים שיתגלה אליהם. לכן ההורים צריכים לא לחוס ולהקפיד על הילדים שלהם. אדרבה, לבוא לתינוק, לשים לו מוצץ בפה, ולהתחיל לצעוק יחד איתו, אבא אמא. גם אנחנו צריכים לצעוק אבא אמא. זה רחל ולאה. זה תיקון רחל, תיקון לאה. נשמות צועקות בגלות שהם רוצים שהחוכמה והבינה יתגלו אליהם, שהדעת האמיתית יתגלה אליהם. אז
זה הלחם, הלחם שהקבצן נתן להם. כי כתוב שבכלליות, עניין החוכמה באדם מחולק לשלוש חלקים, שנקראים חוכמה, בינה ודעת. זה צריך להבין למה, אבל יש בזה שלוש בחינות. ובכל אחד מהחוכמה, בינה ודעת, מאיר שם הוויה אחת, י' ו' ק'. שהגימטריה של שם הוויה זה 26. אז החוכמה, בינה ודעת, זה 26 כפול 3. כי 3 שם הוויה יש בזה. זה יוצא 78, בדיוק הגימטריה הלחם. לכן הלחם מרמז על עניין החוכמה. בחוכמה. לכן הקבצן זה הצדיק, הילדים קטנים, אז זה אנחנו. אנחנו עבודים ביער. עבודים, אמרנו, היער זה הפרדינים, אנחנו מצומצמים, אנחנו קטנים בדעת, אנחנו צועקים ובוכים לשם. אז הקדוש ברוך הוא שולח את הצדיק שיעזור לנו ביער. ואז הצדיק מאיר לנו, וההערה הזאת שהוא נותן לנו, מתחיל לתת לנו אור, הוא נותן לנו קצת דעת, זה הסוד של הקבצב שנותן לחם לילדים הקטנים. זה הלחם שנותן לילדים הקטנים. אבל זה לא מובן. אם זה הקבצן מרמז על העניין של הצדיק, והבן והבת זה מרמז עלינו, על נשמות ישראל, אז עד רבה, אנחנו רוצים ללכת איתך. אדם נסע לאומן, אמר תיקון הכלל, נתן פרוטה לצדקה, קיבל קצת אור, התחיל להרגיש, שמע קצת שיעורים, חברים, חזקו אותו בעניין של רבנו, ברוך השם, אז הוא אומר, טוב, זה אני רוצה להיות עם רבנו, זה האמת, קיבלתי פה אור נפלא, אני רואה שזה האמת, ושבועיים הוא מסתובב, הוא ממש, כמו שאומרים, הוא בעננים, הוא אומר, אני גיליתי את האמת, אני רק רוצה להיות באמת הזאת. מה קורה אחרי שבועיים? פתאום הקפצן, הצדיק אומר, את זה אני, אל תבוא איתי, לא רוצה, תשאר פה בקטנות שלך, תשאר בצמצומים שלך, תשאר ביער שלך. ואז זה מעורר פליאה, למה הוא לא לוקח אותנו איתו? הנה, גילינו את האמת, קיבלנו כזה אור, כזה נועם, אז מה, כשאדם יקבל ניצוץ של האור של הצדיק בתוכנו, אמרנו, זה הנשמה האלוקית מתחילה להעיר, זה גן עדן. אז אנחנו מוכנים לעשות הכל, רק תן לנו להיכנס לגן עדן הזה. אתם יודעים מה הצדיק פתאום עושה? לא, את זה איני רוצה שתלכו עם לי. מה הוא עושה? משאיר אותנו ביער. הוא משאיר אותנו בקטנות שלנו, בצמצומים, בכל מה שעובר אלינו. פה מתעוררת שאלה, למה? הרי הם אומרים לא, תיקח אותנו איתך. זה אנחנו אומרים לצדיק, תביא אותנו למקום, שנעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה יכול להעיר בנו. אבל רבנו אומר, והצדיק אומר, את זה איני רוצה שתלכו עם לי. וזו שאלה גדולה מאוד, מדוע? אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. נכון, הצדיק יכול להעיר לנו אור גדול, ולהביא אותנו בעולם הזה להיות בגן עדן, להרגיש נועם, אנחנו לא נכעס על אף אחד, אנחנו לא נקפיד על אף אחד. הצדיק מאיר בנו, אדם הוא הכי סובלן, הכי סלחן, אבל זה לא האמת. מדוע זה לא האמת? כי הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, הוא שלח אותנו שנרד למצבי הקטנות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתמודד עם הכעס ועם ההקפדה ועם המידות הלא טובות שלנו. אם הצדיק מעלה אותנו, הכל, זה נפלא מאוד להיות שם, אבל אין עבודה. לכן הצדיק בעצמו נותן לנו קצת להרגיש את האור, הוא נותן לנו להרגיש את הנועם, נותן לנו להבין לאן בן אדם יכול להגיע, ואחרי זה הוא אומר, עכשיו לך הביתה. עזוב אותי, לך. זה כאן, רבנו היה אומר לרבי נתן. רבי נתן, אשתו של רבי נתן, לא רצתה ללכת לגור בברסלב, היא גם לא הבינה מה זה. לא יודעת, יש פה איזה צדיק חדש, אף אחד לא מכיר אותו, לא, שכל היום שולח את הבעל שלי להתבודדויות, הוא ביטל אותו כבר מהעולם הזה. אז היא בהתחלה חלקה מאוד על רבנו. עברו, רבי נתן לא ביטר, והתפלל הרבה על זה, עד שהוא הצליח לשכנע את אשתו, שהיא הייתה מוכנה לבוא לגור איתו בברסלב, בית ליד רבנו. רבי נתן אמר, זהו, זה הגן עדן שלי. הוא חזר בשמחה לרבנו. אמר, רבנו, בכאלה אורות, אמר לרבנו, רבנו, האישה מוכנה לבוא לגור לידך. רבנו אמר, לא, אשתך מוכנה, אני לא מוכן. אתה נשאר שם, אתה נשאר בנימירוב, כבר היה גר במקום אחר. אז רבי נתן היה לו פליאה גדולה מאוד על הדבר הזה. אחר כך הוא כתב, רבי נתן, אחר כך הוא הבין. רבנו רצה שרבי נתן יישאר עם הביזיונות שהוא קבל, עם הרדיפות, עם הצמצומים, עם המלחמות. מדוע? מדוע רבנו, רבי נתן היה, כל פעם שהיה מגיע לרבנו, היה מרגיש שהוא בגן עדן. אבל רבנו לא רצה שיהיה מישהו בגן עדן. תבוא, תעשה ביקור, תלמד מה זה גן עדן, תבין לאן אפשר להגיע, אחר כך תחזור אל היער. לך ליער, לכל המלחמות.
לך לביזיונות ולצמצומים ולקטנויות. מדוע? אומר הזוהר הקדוש שרק במצבים האלה, בהתמודדויות האלה, בתוך הקטנות הזאת, רק שם האדם באמת יכול לתקן את המידות שלו. אם האדם ייכנס עכשיו לגן עדן, אם עכשיו האדם ירגיש אורות כל הזמן, זה נפלא, זה הדבר הכי נעים בעולם, אבל האדם לא עובד על המידות שלו. דווקא בקטנות, דווקא בהתמודדות היומיומית, שם, והרבה פעמים האדם מרגיש כזאת מרירות, כזה צער במקום שבו הוא נמצא. השבוע שאלו אותי כבר כמה וכמה אנשים, אמרו לי, תראה, אני לא יודע מה הולך, אני מרגיש כל היום רק, כאילו אני במרירות עצומה, כל הזמן רק מאכילים אותי לענם, דבר מר. אז אמרתי להם בשם רבנו ורבי נתן, זה עצמו התיקון. התיקון של האדם זה שאדם יסכים להיות ביער, להיות בצמצום, להיות בקטנות, לא למרוד בקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. להבין שהצמצום והקטנות זה עצמו עבודת השם הכי גבוהה. מה עבודת השם בזה? לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, את האמונה, את מה שאנחנו יכולים לעשות בתוך הקטנות הזאת. שאדם למשל מבזים אותו, שאדם עובר עליו כל מיני צער ואיסורים בכל מיני בחינות, ובמקום הזה הוא לא עוזב את האמונה, הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, מה שהוא יכול הוא מקיים הלכה למעשה, משתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, משתדל להתבודד וכן הלאה. זה עצמו, זה המציאות הזאת, היא עצם התיקון. זה התיקון הכי גדול. שאדם נמצא בחושך ומתוך החושך הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. לא משנה כמה, כל אחד לפי יכולתו. אבל הוא אומר, אני אעשה כל מה שאני יכול. מרבה, אחד מעט, אחד המרבה, אחד הממית. מה שאני יכול אני אעשה. אבל אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אז בסדר, אז עדיין אני כועס, עדיין אני לא שומר את העיניים, מבזים אותי, אז אני משתדל, אני רץ אחרי בן אדם להרביץ לו, כי זה עדיין המקום שלי. אבל גם מהמקום הזה אני עובד את הקדוש ברוך הוא. כתוב הרבה בספרים שזה ממש העבודה בפנימיות ובלב של המידות. כדי לתקן את המידות, כדי לתקן, להשריש, להוציא מתוכנו את כל המידות הרעות, צריך לדעת כלל גדול, אי אפשר לתקן את זה, רק על ידי זה שעבר לנו אין ספור עליות וירידות. כי אמנם ירידה זה לא דבר נעים. ברוך השם, כל אדם יהודי שיש לו קצת הוא מרגיש את הקדושה, הוא לא רוצה לרדת, הוא רוצה לעלות. אבל ברגע שאדם יהודי יורד, והוא יורד, ובתוך הירידה הזאת הוא מרגיש צער ומרירות, למה אני יורד? הנה אני ראיתי, אתמול הייתי, ביקרתי בארמון של המלך, הרגשתי מה זה קרבה לקדוש ברוך הוא. והיום אני מרגיש שבא מישהו, בא, שומר שם, יש שם איזה שומרים בריונים, זרקו אותי לתוך ביצות, אני מסתובב בתוך, לא יודע איפה אני מסתובב. והאדם מרגיש צער, אז כתוב הרבה את זה בספרים, זה עוקר ומשריש את הרע מתוך האדם, זה מה שמוציא את השורשים של הרע בתוך נפש האדם. עד כשאדם מקורב לרבנו, רבנו רוצה לתקן אותנו כל כך עד השלמות, לכן הוא לא ייתן לאדם להיות צדיק גדול מיד, אלא הוא יעביר אותו עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וכל פעם האדם יראה שהוא יורד פתאום לצמצומים ולקטנויות, הוא כועס, הוא מקפיד, הוא פתאום יתעורר אצלו תאווה, הוא לא יודע כבר מה עובר איתו ולמה זה קורה. אבל אז כל פעם שאדם יורד אל המקום הזה והוא מרגיש את התאווה מתגברת בו, את המידה, את הצער, ומשם הוא מצטער שהוא נמצא במקום הזה, צריך לדעת, עצם הצער, עצם המרירות שאדם מרגיש, זה עוקר את הרע, זה עוקר את השורשים של הרע, השורשים הפנימיים של הרע, מה שאף אחד מאיתנו לא יודע. ויש כלל, אם אדם מקורב לרבנו, ובפרט הוא נוסע בראש השנה לרבנו, שידע, רבנו לא יוותר לו. מי שרוצה חיים יותר קלים, שלא ייסע לרבנו. להגיד, הרי לי, הייתי בקושר עד עכשיו, אני לפני קצת יותר משנה, מישהו נסע לפעם ראשונה לרבנו, ברור השם, אדם שומר תורה מצוות, יש לו סדרי לימוד, הכל מסודר אצלו. הוא נסע והוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמר לי, אתה יודע, הוא מסביר לי, בנדרים, כשמתירים נדר לאדם, זה לא מתירים לאדם את הנדר מכאן ואילך. זה מפקים את הנדר מעיקרה, כאילו לא נדר. זה נקרא התרת נדרים, מפקים אותו. אמר לי, תשמע, אפשר להפקיע את עניין הנסיעה לאומן מעיקרה, כאילו לא נסעתי?
זה לא שמעתי אף פעם כזה דבר. אז אמרתי לו, למה? למה אתה רוצה להפקיע את זה בקרה? אומר, תשמע, אני הייתי אדם נורמלי. עד שנסעתי, היה לי סדרים נורמליים. הכל היה אצלי בסדר. אמרו לי, תשמע, אתה יכול לקבל תיקון יותר גבוה. רבנו יתקן אותך, יביא אותך לחיי עולם הבא, הכל יהיה... אמרתי, תשמע, אני תמים, אני יהודי מאמין. אמרו לי, אני מאמין בצדיקים. נסעתי. מאותו רגע שנסעתי, היה לי איזה שבוע, שבועיים שלא, לא הבנתי בדיוק מה קורה. חזרתי לארץ, אני לא מרגיש תיקון הכללי, אני מרגיש קלקול הכללי. כל תהפוכות העולם עוברים עליי. אומר, פתאום מתגברים אצלי כל מיני שיגונות ותאוות וצמצומים וכאלה קשיים. אומר, אף פעם לא ידעתי שיש כאלה בכלל דברים. אני התבוננתי בזה, אמרתי, אולי אפשר לעשות כזה דבר, להפקיע את כל הנסיעה, תחזיר אותי בכלל למצב כמו שהיה לפני הנסיעה, תנו לי לחיות בשקט, תעזבו אותי מהדבר הזה. מדוע זה באמת כך? מדוע? מכיוון שיש בתוך הפנימיות שלנו, אנחנו לא יודעים את זה, יש לא רע, השורשים, שורשים של המידות הרעות, שורשים של גאווה, של כעס והקפדה. אדם שבא לרבנו ומבקש את התיקון השלם שלו, אז רבנו לא מלטף, רבנו מנתח. רבנו מנתח ועושה ניתוחים, ואם צריך עושה ניתוח לב. הוא מוציא את כל הרע מהאדם. ועד שהוא לא יוציא את כל הרע מהאדם, אז הוא גם ברוך השם, תודה לשם, הוא גם לא יעזוב אותנו עד אז. זה יהיה עוד פעם ועוד בירור. ולכן האדם צריך, כדי לעקור את השורשים הפנימיים של היצרה שבתוכנו, אומר, זה כתוב הרבה בספרים, כשאדם נופל באיזושהי נפילה, הוא יורד לאיזשהו מקום, הוא בצער, הוא בצמצום, והוא זוכה, הוא במרירות גדולה, אבל הוא זוכה משם לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, את האמונה, והוא עושה מה שביכולתו, זה, על ידי זה נעקרים עוד ועוד הנקודות הפנימיות, השורשים הפנימיים של הרע. לכן רבנו יודע שלטובתנו הנצחית זה שנשאר ביער. לכן הקבצן אומר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. אני רוצה שאתם תישארו פה במלחמות שלכם, בהתמודדויות שלכם. וצריך לדעת שבאמת לעמיתה, זה זכות מאוד גדולה שרבנו מוליך אותנו בדרך הזאת. כי אם אדם לא הולך בדרך הזאת, אדם יכול להגיע למדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אבל הוא לא זכה להיות מחובר עם הצדיק. הוא לא זכה ללכת בדרך הזאת. ואתה רואה עכשיו אדם גדול באמת, באמת הוא אדם גדול, קדוש, קדוש עליון, אבל לא עליו בדרך הזאת, ברגע אחד האדם הזה יכול ליפול לשאול תחתיות. ועדיין אי אפשר לדעת, עדיין אי אפשר לדעת באמת באיזה דרך הוא הולך. אחד הדוגמאות לזה, ההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו יכולים ללמוד כמה וכמה דברים. מספרת לנו הגמרא במסכת סנהדרין, וגם זה כתוב בספר מלכים, אחד מהאנשים שהיה יכול להיות אחד מהצדיקים הגדולים ביותר בכל הדורות, והיה מלך על 10 שבטים, ירובעם בן נבט. הגמרא מציינת עליו שהיה לו כאלה מעלות גדולות לירובעם בן נבט. הוא באמת צדיק מאוד מאוד גדול. אבל הגמרא אומרת שדומים עליו כל חכמי ישראל באותה תקופה, הוא היה בתקופת שלמה המלך ובנו של שלמה המלך. באותה תקופה דומים עליו כל חכמי ישראל כיסבי השדה. אף אחד לא יכול להשתוות בחוכמה לירובעם בן נבט. וממשיכה הגמרא ואומרת, ירובעם בן נבט היה מחדש חידושי תורה כאלה, לא שמעתם אוזן מעולם. כאלה חידושי תורה. הייתי בשם אחד מתלמידי רבנו הרי שמה כותב, מאיפה ירובעם בן נבט ידע, היה לו כאלה חידושי תורה. אומר שנשמת יוסף הצדיק הייתה מעוברת בו והייתה מגלה לו חידושי תורה שאף אדם בעולם לא ידע כאלה חידושי תורה. לכן אומרת עליו הגמרא את זה. מוסיף על זה רבי צדוק הכהן מלובלין ואומר, הוא הביא לזה ראייה, הוא מסביר, הוא היה מתוקן בברית לגמרי. לא היה לו שום תאווה מהתאוות הגשמיות לירובעם בן נבט. מוסיף על זה רבנו הארי, הוא אומר, ונשמת משיח בן יוסף כבר התחילה להתנוצץ, הוא התחיל לקבל, הוא היה צריך להיות משיח בן יוסף. אז הוא התחיל לקבל כבר את הנשרה של משיח בן יוסף. מישהו שמע פעם מעלות יותר גדולות מזה? מה יכול כבר להיות יותר מזה? אבל מה היה חסר לו? היה חסר לו נקודה אחת. הוא לא נסע בראש השנה לאומן. זו הייתה הבעיה. הוא לא התקרב לברסלב. ובגלל שהוא לא התקרב לרבנו, אז לא היה לו את הנקודה של השעה התבודדות, של החשבון נפש כל יום. אז הצדיק לא ירבו את הנקודה הזאת. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דבר נורא.
היה לו נקודה דקה שבדקות של גאווה. דקה שבדקות של גאווה. ומה הייתה, איפה זה בא, איפה זה התגלה? שהוא היה, הקדוש ברוך הוא המליך אותו על 10 שבטים. ורחבעם בן שלמה היה המלך של 2 שבטים, יהודה ובנימין, הוא היה מלך על 10 שבטים. אמר ירובעם בן נבט, שאנחנו עולים לבית המקדש, יש הלכה, הוא ידע את כל התורה כולה, יש הלכה. ומה היה הלכה אומרת? שבעזרת ישראל, זה המקום שעם ישראל היה בבית המקדש, עומד ומתפלל. בעזרת ישראל אסור לשבת, חייבים לעמוד בעזרה, בגלל הקדושה. אבל מותר רק למלכי בית דוד, רק לצאצאי דוד המלך מותר לשבת בעזרה. אמר ירובעם בן נבט, אני מלך של 10 שבטים, תראה איזה אדמור גדול אני, כמעט כל עם ישראל איתי. יש פה עכשיו רחבעם, הוא מלך על 2 שבטים, יש לו את יהודה, בנימין, מה זה לעומת כל השבטים שלי יש. עכשיו אני אבוא לשם, אני בא עם 1,000,000 איש, הוא בא עם איזה 50,000 איש. הוא יושב ואני עומד. איזה פגיעה בכבוד. איזה פגיעה בכבוד הזה. אומרת הגמרא דבר נורא, וזה כסוף גם בספר מלכים, דבר נורא מאוד. בגלל הפגיעה הזאת בכבוד שלו, אמר ירובעם בן נבט, 10 שבטים לא יעלו לבית המקדש. עשה 2 עגלים לעבודה זרה, הכתיא והעביר 10 שבטים, העביר אותם לעבוד עבודה זרה, וכל זה למה? כל זה מאיפה זה התחיל? מהנקודה הדקה הזאת שהמלך של יהודה יישב ואני אעמוד. אז הוא לא יכל לסבול את הביזיון הזה. יש כמה פירושים למה הוא עשה את זה. זה אחד הפירושים. אבל כל הפירושים זה על מידות. זה הולך על עניין של מידות. אבל הפירוש הזה, הוא לא יכל לסבול את הנקודה הזאת של הביזיון. אני מולך בשכם, 10 שבטים, כולם מתבטלים אליי. אני המלך הכי גדול. יש 3 פעמים בשנה, נעלה לבית המקדש, רחבעם בן שלמה יישב, אני אעמוד. כל אותם החסידים שלי, התלמידים שלי שאני מגלה להם חידושי תורה שרחבעם בן שלמה לא יודע אותם בכלל. הוא צריך לבוא ללמוד אצלי תורה, רחבעם בן נבט. הוא יישב, אני אעמוד. לא נעלה לבית המקדש. זה הנקודה, זה אנחנו לומדים פה דבר נורא. כשעדיין יש את הרע באדם, את השורשים הדקים שבדקים, אז האדם יכול להחתיד כל עם ישראל, לעשות 2 עגלים, להעביר 10 שבטים לעבוד עבודה זרה. זה הצדיק יודע. אנחנו לא יודעים את זה, אבל רבנו יודע את זה. לכן, כשאדם מתקרב לצדיק, זה מה שרבנו אומר פה, הקפצן אמר להם, את זה אני רוצה שתלכו עימי. אומר להם, הקפצן, אתם תישארו פה ביער, אתם תעברו פה, אתם עוד תצעקו הרבה, אתם תפקו, תעשו, אני אומר לכם, תתחילו להתבודד, תתחילו לצעוק לשם הרבה, שיציל אתכם. אבל כל עוד אנחנו מקושרים עם הקפצן, עם הצדיק האמת, עם רבנו, כל עוד אנחנו מקושרים, אז הצדיק, אנחנו נעבור, אבל באמת לא אמיתה. אומר רבנו, הצדיק שומר על האדם. שיעבור את כל מה שהוא צריך לעבור, כדי באמת להוציא ולעקור את הרע מתוכו. ירובעם בן נבט, אם היה מתקרב לרבנו, אז רבנו זה היה בן ישי, דוד המלך, שלמה, רחבעם. אתה גדול בתורה, אבל את הנקודה, אתה גם כמה שאתה גדול באמת בתורה, אתה צריך לקבל את זה מהצדיק האמת. את הנקודה הזאת של העבודה. וזה צריך לדעת. המרירות שאנחנו עוברים, ועוברים בדור שלנו, ברוך השם, באמת אין ספור מרירות. כל אחד ואחד על עצמנו, רואים את זה על אחרים, כל מה שעובר. צריך לדעת שהמרירות, כל עוד האדם אוחז באמונה, בדיבורים עם השם, זוכה להתבודד, זוכה לנסוע לרבנו, ולעשות הלכה למעשה, מה שכל אחד מה שביכולתו, כל המרירות הזאת, זה התיקון הכי גדול שיש בעולם. מדוע? כי זה התיקון שעוקר את הרע מתוכנו. זה עוקר את השורשים של הרע מתוכנו, המרירות הזאת. וכל פעם שאנחנו צריכים לעקור עוד איזושהי בחינה, כלול בזה גם, לפעמים מפילים את האדם איזושהי תאווה, או לאיזושהי מידה רע. ואדם אומר, איזה, מה אני? פתאום אני מגלה שאני כעסן, אני מגלה שאני בעצם בעל גאווה, אני בעל תאווה. מה עשיתי? אם כך לא התקדמתי בכלל. אבל זה לא נכון. זה לא אמת שאדם לא התקדם. אלא מה שאתה פתאום רואה, את השבוע ניגש אליי מישהו, הוא אומר לי, תשמע, אחרי שנים בדיום גילו לי שבתאוות שלי לא התקדמתי אפילו כחוט השערה. אמרתי לו, זה לא אמת. עכשיו, מה שפתחו לך עכשיו, זה רובדים עמוקים מאוד של התאווה שבתוכך. ולמה אתה הפילו אותך לתוך זה? כדי שתצעק מהמקום הזה.
ושאתה תצעק, ויהיה לך צער, ויהיה לך מרירות בדבר הזה, בזה אתה מתקן את המקום הזה. כי אם לא היה פותחים לך, אם לא היו מגלים לך, היית בטוח שאתה, אצלך בנקודה הזאת הכל בסדר, לא היית יודע לצעוק על זה, לא היית מרגיש צורך פנימי להתחיל לצעוק על הדבר הזה. אז היית הצדיק הכי גדול בדור, אבל עם תאווה בתוכך. רבנו אומר, לא אכפת לי, אל תהיה צדיק הכי גדול, אבל את התאווה נעקור מתוכך. ובאמת, באמת, זה הצדיק הכי גדול. שזוכים ללכת בדרך הזאת. לכן האדם מרגיש פתאום, מעבירים אותו, זה לטובתנו הנצחית מה שמעבירים אותנו את הדבר הזה. כי כל מרירות זה תיקון. הצער, הכאב שיש לאדם, למה אני במקום הזה, זה עצמו עוקר את הפנימיות של הרע. עכשיו, מכיוון שדיברנו על ירובעם בן נבט, צריך, אנחנו רוצים להגיד, חס ושלום, שהוא טעה במה שהוא טעה, צריך לדעת, טעות שלו הייתה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, הוא היה נשמה קדושה ועליונה, ואומר רבנו ארי הקדוש, ומה תיקונו של ירובעם בן נבט? מה תיקונו? אומר רבנו ארי, ירובעם בן נבט יבוא בגלגול, הוא יהיה משיח בן יוסף, הוא יגאל את עם ישראל, ובזה יתקן גם ירובעם בן נבט. אז שלא נרשום חס ושלום, אמרנו את זה רק בשביל הלימוד, אבל ודאי שזה נשמה קדושה מאוד מאוד, ירובעם בן נבט, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יגאל אותנו בקרוב, יגלה לנו את שתי המשיחים. רק לשתי נקודות לסיום, דבר ראשון, זה מי שרוצה להצטרף לנסיעה, עדיין אפשר להצטרף, נסיעה בזין באדר לאומן, אפשר לברר את זה אצל דוד או אצל תמיר, אפשר לברר על ענייני הנסיעה, וגם כל מי שיכול לעזור בהפצה, תבוא עליו הברכה, כי ברוך השם, כמו שהזכר אמרנו בשבוע שעבר, שהרב שלום אמר לי, הפסיכולוגים מזיקים, הפסיכיאטרים הורסים ורבנו מרפא. ועל ידי שמתגלה הדרך והתורה של רבנו, כל מי שעוסק בהפצת דיסקים, הוא נעשה נכנס, זה נקרא שהוא סטודנט בפקולטה לפסיכולוגיה למדעי הנפש על שם רבנו. ראש הפקולטה זה רבנו. רבנו, יהיה רצון שנזכה לעשות את זה.